יש לי איזושהי רבוניות, אני כן יכול ורוצה להיות שונה כל הזמן. להשתנות כל הזמן, גם חיצונית אני חושב להשתנות כל הזמן. מגזין זולה יוצא לדרך! ספרי לנו מה הייתה הבעיה, אימא. הלך לי השאר, כפרה. על ליבה. רואים את זה? הפעם האחרונה שאתם תראו את זה, כי מחר אני מספר. איי, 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 לא יאומן. אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את זה. עזב, היית אצל זונה? מה? זונה, מאמא, מצאה לך זונה? אנחנו לא יכולים להישאר פה לבד. אה? אתה יפה, כן. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך, ואני רוצה לחתן אותך, ואפילו קניתי לך את הבת. וברגע שאני חרבן, אני גם אביא לך אותה. ויידי שציון פריאלי סימני, ג'יזו. נכון. לא זום פציופים אפילו. נידה אפריקה טוב, אמא. פסטיוני, יוש ואיזו. מה צריך יותר מזה בחיים? רוצה לקחת דקה? בואי, בקחי 5 דקות להתאפס. זה בסדר, אפשר להמשיך. ציני? מה? את שוב משקרת לי? מה פתאום? זה באמת 5. איפה אתה עדיין למספרה? לכבוד יום השואה הבינלאומי, גרמניה הודיעה שהיא מתכוונת לתרום 87 מיליון דולר למטרת שימור השרידים של בסיסים צבאיים ותאי גזים במחנה השמדה אושוויץ בירקנאו שבפולין. מי יודע, אולי עוד נצטרך את זה שוב בעתיד. אני אומר לך, מאז שהדילר שלי נהיה שר האוצר, מסנן אותי, לא עונה לטלפונים, לא יצא מסים, כלום. לקחת את כל החומר, ייבש את כל המדינה, בן זונה. יוני, אני לא מאמין, מה אתה עושה פה, פטישוני? חבר'ה, יש המרקולס שמחכה לקחת אתכם הביתה. קדימה, הביתה, הביתה! תביאו לו פלסטר? יש פה פצוע. אני לא חושב שזה הכיוון. לנפתלי היה וירוס, הוא התייבש קצת, ועכשיו הוא ישתה הרבה כל החג, נכון? והוא יכול לחזור הביתה. אף אחד לא הולך הביתה, עכשיו לפני שאני מדבר כרגע עם מנהל מחלקה, תודה. מצח? אז כמה זה יוצא הכל ביחד? בנה את הגדול! איזה קטע? מדברים על החשבון שלנו. יש לו מזל שהוא סילבה. כל הטיפולים על חשבון הקבוצה. אני מכרתי פלפלים ירוקים עוד כשזה היה בשחור לבן. בן אדם חריף. אנגוס הגיע, תודיע. אנגוס. תודיע. מעניין. יש פה עוד מישהו שרוצה לשתף? כי הוא תמיד משחק, הוא תמיד בדמות. מצד שני גם אני כזה.